שלום לכם, ערב טוב. האם לחץ אמריקני כבד על ישראל וחמאס יפרוץ את הדרך לעסקת חטופים בקרוב? הקבינט המדיני-ביטחוני המורחב יתכנס מחר באופן מיוחד בעניין הזה. מיד כתבנו עם כל הכותרות והפרטים על המגעים ועל האיומים בתוך הממשלה. מיד גם על הדרמה במשפט נתניהו. הפרקליטות מבטלת את הסכם עד המדינה עם שלמה פילבר, מי שהיה עד מרכזי בתיק 4000. פילבר כבר מגיב ואומר, אני מוכן. מיד פרטים חדשים בעניין הזה, וגם סערת מינויו של ניצב אבשלום פלד למפכ"ל הבא. ניצבים במשטרה יוצאים נגד בן גביר וטוענים הוא מינה את עצמו. אנחנו פותחים במגעים לעסקת חטופים. גילי כהן, כתבתנו המדינית, אנחנו אלייך. כשישראל מוכנה בשלב הזה לוויתורים בסוגיות המפתח, אבל יש עוד מכשולים. ממש כך, מיכל. ישראל למעשה מסכימה להצעת הפשרה שמניח ראש ה-CIA בפני צוות המשלחת אמש באותה פסגה בקהיר, אבל ישראל דורשת ומקבלת את ההצעה האמריקנית שאומרת כך: אנחנו מוכנים, כך ישראל אומרת לארצות הברית, להתגמשות משמעותית יותר, ומיד נרחיב עד כמה ההתגמשות הזו משמעותית בעניין המעבר של עזתים לצפון הרצועה, אבל רוצים שסוגיית המפתחות, קרי מספר האסירים הביטחוניים שישוחררו, מספר האסירים הכבדים עם דם על הידיים שישוחררו במסגרת אותה עסקה, וגם זכות הווטו על שחרורם של מחבלים, שכל זה קודם כל ייסגר לפני שנמשיך. ובאל-ג'זירה לפני מספר דקות מפרטים עד כמה ישראל מוכנה להתגמש. לפי הדיווח באל-ג'זירה, נזכיר, יושב בקטר, בשלב הראשון של העסקה ישראל תהיה מוכנה למעבר של עזתים לא חמושים ללא הגבלה, אבל שעדיין תהיה נוכחות צבאית במרחק מסוים מאותו ציר שדרכו האזרחים אמורים לעבור. רק בהמשך, כך על פי הדיווח באל-ג'זירה נאמר, ישוחררו אותם אסירים. ושימי לב לדברים, מיכל, שאומר לנו גורם זר שמעורב היטב במגעים. הוא אומר, בהצעה האמריקנית הזו יש את כל המרכיבים שמאפשרים להתקדם לעסקה, אבל באותה נשימה הערב יש ניסיון מצד ישראל לקראת הקבינט מחר גם מעט להרגיע את הציפיות ואת האופטימיות. אומר לי גורם ישראלי כך: אנחנו בכיוון הנכון, יש עדיין מכשולים בדרך. גם עכשיו מחכים לתשובת חמאס, לתשובתו של יחיא סינואר, עבור אותה הצעת פשרה אמריקנית שבישראל נתנו לה אור ירוק. תודה רבה, גילי. אז עכשיו אנחנו רוצים לשמוע דברים שאומר ראש הממשלה בעניין הכניסה לרפיח, והוא אומר יש תאריך. הנה נשמע את הדברים שלו. קיבלתי היום דיווח מפורט על השיחות בקהיר. אנחנו פועלים כל הזמן להשגת מטרותינו, ובראשן שחרור כל חטופינו והשגת ניצחון מוחלט על חמאס. הניצחון הזה מחייב כניסה לרפיח וחיסול גדודי הטרור שם. זה יקרה, יש תאריך. יש תאריך, אומר ראש הממשלה, ורועי שרון פרשננו חור אליך, כשמגיעים לעסקה משפיעים ישירות על ההיערכות לפעולה ברפיח. מה ההנחיות לכוחות עכשיו בשטח? כמעט אין כוחות בשטח עכשיו, אבל הכוחות שנערכים לרפיח זה קודם כל אם אין עסקה אז יש תאריך, והצפי הזה שזה ייקח כמה שבועות בגלל שאנחנו צפויים לראות פינוי של אוכלוסייה משם, של למעלה ממיליון עזתים. זה לא משהו שלוקח כמה ימים, זה משהו שלוקח לפי הערכה כמה שבועות, 3-4 אולי אפילו יותר. זה לא מבצע חשאי הכניסה לרפיח. אנחנו נראה את צה"ל מטיל קרוזים, ואז מארגנים שם מחסות הומניטריים חדשים ובונים להם בתי חולים, ורק אחר כך כשיהיה פינוי אוכלוסייה, רק אז יתאפשר הפינוי ברפיח, ככה שאנחנו עוד לפנינו כל הסיפור הזה, וזה כמובן אם אין עסקה. ובעניין הזה של עסקה, היום אומר שר הביטחון גלנט, נהיה מוכנים לשלם מחיר על מנת להחזיר את החטופים, ולאחר מכן אנחנו נחזור ללחימה. דברים מפורשים של שר הביטחון, וזה מצטרף לדברים שאמר אתמול הרמטכ"ל, כמעט אותו דבר במילים מאוד דומות. צה"ל ידע לחזור ולהילחם אחרי עסקה. אלה דברים שאמר הרמטכ"ל, ושתי האמירות האלה, גם של שר הביטחון וגם של הרמטכ"ל, בעצם משקפות את אולי קצת אופטימיות שיש עכשיו בהמשך לדיווח של גילי מקודם. ואם אין עסקה, אז אנחנו בהמשך נראה את הכניסה הזאת לרפיח. אם יש עסקה, כמובן שזה דוחה את כל הסיפור, אבל כרגע בכל מקרה מחכים לתשובה של חמאס. ונערכים לשתי האפשרויות. תודה רבה, רועי. ולגבי מוכנות סינואר לעסקה, בחמאס מעריכים שהזמן פועל לטובתם. ליאור לוי, ראש התחום הפלסטיני, חמאס, בעצם אנחנו רואים משיג את כל המטרות שלו בלי לתת שום תמורה.
נכון, מיכל. תראי, אני אציג לך את תמונת המשא ומתן לפי מקורות פלסטינים בכירים שמדברים איתי הערב. קודם כל, אין לפי אותם מקורות התקדמות במשא ומתן, גם כאשר המצרים מדליפים שיש התקדמות כזאת. דבר שני, חמאס בתחושה לפי אותם מקורות שהוא משיג את המטרות שלו. קודם כל הוא רואה איך צה"ל נסוג באופן הדרגתי מרצועת עזה, ודבר שני, ישראל מגבירה את הסיוע ההומניטרי לתוך הרצועה, ומה חמאס נותן בתמורה? כלום ושום דבר. חמאס גם רואה התגמשות ישראלית במשא ומתן מבלי שהוא זז בעמדות שלו, וההתגמשות הישראלית הזאת לפי אותם מקורות לא פוגשת את הדרישות שלו. חמאס עדיין נתלה על עצים גבוהים במיוחד. אותם מקורות אומרים לי, יש על ישראל לחץ אמריקני, אבל חמאס מנצל את הלחץ הזה לטובתו, כי יש שני דברים שמכניסים אותו למצוקה. הדבר הראשון זה השיח על היום שאחרי המלחמה, וזה לא קורה. בישראל מסרבים לדבר על זה, לחמאס זה טוב. הדבר השני שמלחיץ את חמאס זה כל העניין ההומניטרי בתוך רצועת עזה, וזה כן קורה, שוב, מבלי שחמאס נתן שום דבר. אז אותם מקורות אומרים לי, מדוע שהארגון בעצם ימהר לקבל החלטות במצב כזה אופטימלי מבחינתו, ולגבי השיח על הפוגה בעיד אל פיטר, אומרים לי אותם מקורות, אין כזה שיח, זה רק שמועה ואין שום דבר באופק בעניין הזה, ולסיכום אומרים לי אותם מקורות, כל הנהגת חמאס מיושרת לפי העמדות האלה שהצגתי עכשיו. זה נכון שיש ניואנסים לכל אחד, אבל באופן כללי הם הולכים כקו אחיד וישר. מצננים את האופטימיות. תודה רבה. תודה. אליאור.